hanggang yakal. Na kaya Israel Gilad לא מגיע לשבת עם הוריו ומשפחתו כבר 5 שנים. אתם תטיילו בצפת שלובי זרוע וחבוקים, אביבה ונועם ימשיכו כהומלסים מול ביתו של המנהיג וממשלתו רבויית הנחת. סליחה מגלעד והוריו כבר אינה מרגיעה את המצפון לאחר כל כך הרבה שנים. בעד ראיותיי אני שומעת את גלעד לוחש, כבר לא צועק, למה אתם לא באים? למה אתם לא מצליחים לשחררני? אני מרגיש חלש, ללא תקווה, אני כבר לא יודע לחייך. אני רזה וחיוור, אין אור ואין שמש, אין כוח. אני לוחש הצילו, אין לי יותר כוח לצעוק. האם אתם לא שומעים? אתה שומע זאת שר האוצר יובל שטייניץ? האם חייל צה"ל בא אליך בחלומך, בשנתך, ולוחש חלצני, הצילני? אתה נותן דולרים למנסים לחסלני בחנק של אין אור, אין ביקור הורים, חושך. האם אצלך יובל עדיין לא הפכו זעקותיו של גלעד להזיות? אתה, יובל ואשתך הולכים לנוח בצוותא עם חבריכם. האם כמשפחה אתם מרגישים מה זה בן כלוא בשבי החמאס? אני מדברת אל לבכם כמשפחות, כי הלכתם לבלות יחדיו כזוגות של הקואליציה. לא קיבלתם שחרור בבילוי הזה מלדאוג לחייל צה"ל בשבי, לערבות ההדדית ולוותר על הרעות. בביטור הזה אתם מותירים את צה"ל עירום מכוחו, מאיכותו. מאז הפכה עזה למדינת החמאס, יש הבדל גדול מאוד מהזרמת הדולרים לבין הזרמת השקלים ליהודה ושומרון. אין צודק יותר מעצירת הדולרים לעזה. הנגיד הנשלט על ידי הדרג המדיני, וזה אתה שר האוצר, משמש כבר כשנתיים לגורם הלוחץ ביותר על שר הביטחון וראש הממשלה להעביר כסף מזומן בדולרים לחמאס. כולם בורחים מהנושא, הון ושלטון ואולי גם תקשורת, כי גם היא לא חוקרת את הנושא. יש רבים המתעשרים מקיום היחסים הפיננסיים עם מדינת החמאס וכולם שותקים. הנגיד לוחץ עליכם כשליח של הבנק העולמי והאיחוד האירופי להדרת שמו, לא לביטחון ישראל. הדולרים לחמאס הם שם החיים שלהם. יחיו או לא יחיו? הדולרים הם הנשק לאמל"ח ולמשכורות מנהיגי החמאס והקולעים של גלעד. בדולרים לא קונים עגבניות ולא חלב לתינוקות. בדולרים קונים טילים ומתעשרים. הדולרים למשכורות של המנהיגות עושים פעולה סיבובית וחוזרים כחשבונות סמויים לבנק ישראל. תקשורת חוקרת, בדקו את הנושא. הדולרים הוא הנשק של החמאס, הערבות ההדדית היא הנשק לביטחון ישראל. סגירת הזרמת הדולרים תעלה את הלחץ לשחרורו של גלעד. החמאס יבין שמולו לא ממלכת חלם, שישראל מדברת בתקינות וסגירת הכסף מבילה אותם פי מיליון מתנאי האסירים ושחרורם. סגירת הכסף עד שחרורו של גלעד, זוהי סנקציה שתפעל מיידית. שר האוצר יובל שטייניץ, האם אתה שומע? התנגדת לקיום העסקה. כשר אין לך את הפריבילגיה להגיד רק מה לא. אתה חייב לעם ולמשפחה סנקציה שהתוצאה שלה תביא את גלעד. קח את המנהיגות, אל תסתתר מאחורי הנגיד או שר הביטחון וראש הממשלה. עצור את הדולרים לעזה. לך הזמן מביא בילוי בצפת, לגלעד לבד בחושך. לחמאס הזמן הקשחה נוספת, עוד
מקום שאולי הוא מוות לחייל צה"ל. סגור את הדולרים לעזה, והחזר את גלעד חי.